הרבה מאוד בתוכנית הזאת אנחנו מביאים לכם סיפורים של אבות לילדים שלא זוכים לראות את ילדיהם, או זוכים כמו בסיפור של שלשום, לראות את ילדיהם רק במרכזי קשר, ולא לבלות איתם כפי שכל אב צריך לבלות עם בנו. אבל יש גם אמהות שלוקחים מהם את הילדים, מסיבות אחרות כמובן, וקבוצת אמהות כזו שנותקו מילדיהם, הקימה מעל מול מעון ראש הממשלה בירושלים. הם מוחות על כך ששירותי הרווחה, לדבריהם, חטפו מהם את הילדים, וקורות למהלכים האלה סחר בבני אדם. אנחנו נדבר עם שם בדוי, פשוט בגלל טובת הילד, אנחנו משנים פה שמות. גבריאל. הלו, שלום. שלום. כן, אנחנו איתך, ואנחנו מנסים להבין מה, למה את הופרדת מבנך, או למה הרווחה לקחה ממך את הילד, באיזה נימוק בעצם? אוקיי, אני, הילד שלי, ילד מאוד אומן, הוא אוהב לצייר מגיל קטן, כל מה שאני אגיד לך יש לי הוכחות. אני לא מפטפטת ולא כותבת תיאורים בתיאורים כמו שהרווחה עושה תמיד, ואני מדברת עם הוכחות. פשוט לקחו לי את הילד כי אני רציתי שהוא יהיה בבית ספר לאמנויות. עכשיו, קיבלתי אישור מהבית ספר, מהמנהלת בבית ספר כפיר איפה שהוא היה, שהוא ילד אומן, זה הכל חתום, ושאת יכולה לנסות לשים אותו באמנויות. עכשיו, נוצר מצב שהעירייה, עיריית תל אביב, התנהדה מלשים את הילד שלי בתוך הבית ספר. כתבתי מיליון מכתבים שיש לי הוכחות, שנים אני כותבת לרון חולדאי, לחביב נאמן, לדפנה לב המנהלת חינוך, והכל אצל העורך דין שלי, כותבת מכתבים לראש הממשלה נתניהו בזמנו גם, כותבת למיכל אינשטראוס, לכולם, כולם התנערו מלשים את הילד שלי בבית ספר. גבריאל, תעצרי שנייה. משהו בסיפור הזה, לא רק לי אלא גם למאזינים, לא ברור לחלוטין. אוקיי. בגלל שאת רצית לשים את הילד שלך. לא סיימתי, עכשיו אני אסביר לך למה. הבנתי. כי פשוט, במשך 3 שנים הם התנערו. אני רוצה לשים אותו פה, לא, אין כניסה. רוצה לשים אותו שם, לא, אין כניסה. פתאום מגיע אליך, הייתי עובדת סוציאלית משוגעת, וכותבת דברים, ומרסקת אותך בתפקירים, קוראים לה שולמית מר. היא פשוט מרסקת רגע שנייה, אנחנו עוצרים. אני מבקש שתחזרי בך מהכינוי שהדבקת לה. אוקיי. חזרת בך? חזרתי. תודה רבה. עכשיו נמשיך. מה הייתה הטענה שלה? אוקיי. הטענה שלה הייתה ככה, שכביכול אני יושנת במלונות ומתפלחת, לא יושנת במתפלחת במלונות ויושנת ברחובות, שאני אמא משוגעת. היא הסתירה מפסיכיאטר מאיר לאופר דוח כוזב, וככה לקחו לי אפוטרופוס. שאלה. בואי ספרי קצת על עצמך. את גרושה, אם חד הורית? לא, אני אם חד הורית. את אם חד הורית? לא, אוקיי. לאט, גבריאל, לאט, יש לנו זמן. את אם חד הורית. את גרה ב... בתל אביב. ואת גרה בדירה רגילה, ולילד שלך יש... כן, יש את החדר. שנייה, אל תמהרי, יש לנו זמן. ולחדר יש בית רגיל, וחדר רגיל, ומיטה רגילה, ואוכל, וכל מה שהוא צריך. יש הכל. אני גם, אנחנו תמיד נמצאים בהמון מסעדות בתל אביב, מטיילים בכל תל אביב, בכל רחבי הארץ. מתי, רגע, לאט, את נורא ממהרת כל הזמן. בין כמה הילד היה, ומתי לקחו ממך, ובין כמה הוא היה אז? אוקיי, לקחו לי אותו ב-8 לראשון 2014. לפני שנה ושמונה חודשים, כן? בחצי, כן. רציתי... בין כמה הוא היה אז כשלקחו אותו? 9, והוא מילא את 10. אוקיי, שנייה. שנייה, גבריאל. לקחו אותו ולאן העבירו אותו? העבירו אותו למרכז חירום הדסים. המנהלת, ענת, בן חור היה שם. מה זה המרכז הזה? זה מרכז איפה שקוראים פשעים נגד ילדים. קולים ילדים שם בתוך צינוק.
קולים ילדים בתוך צינוק? בתוך צינוק. ויש לי הוכחות ויש לי צילומים של הצינוק. למה שיכלאו ילד בצינוק? מאיזה סיבה? כי הוא בוכה, כשמופרד ילד על ידי המשטרה, משטרת ישראל באה עם צווים של שופטים ועם צווים בין שקרים של עובדים סוציאליים. אז הם באים והם פשוט מה שהם עושים זה לקחת את הילד בכוח. איפה הילד שלך גר בשנה ושמונה חודשים האחרונות? איפה הוא ישן בלילה? אתה שואל אותי? כן, אולי... לא, אני שואל אותך, אולי אמרו לך, כי את אמא שלו, אולי את יודעת. לא, ממש לא. הוא יושן בהדסים, הוא קודם היה בהדסים. בהדסים, כן. ואז גם היו פשעים נגד אנושות, קלו אותו שם. שאלה. את ראית אותו מאז שהוא נלקח ממך? האבא של הילד, כן, הוא היה כביכול מביא לי אותו, ואנחנו היינו מבלים ומטיילים, אז לפני חצי שנה יש תמונות בפייסבוק, היינו מטיילים ממש בכיף, בכל רחבי אוקיי, הארץ. שאלה, אנחנו לא יכולים, אנחנו לא יכולים פשוט לגעת בכל הפרטים. אוקיי. מה, מבחינתך, מה צריך לקרות? איזה תנאים צריכים להתקיים כדי שתקבלי בחזרה את הילד שלך? קודם כל, אני רוצה להגיד שזה סחר בילדים. לא, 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 אבל תעני... לא, לא, כן, לא, כן, כן. גבריאל, גבריאל, כן. פליז, תעני לי לשאלה. אוקיי. מה אמרו לך, באיזה תנאים יחזירו לך את הילד? הבנתי. לא, הם לא יחזירו לי את הילד בינתיים, כי אני צריכה לשתף פעולה איתם, לעשות מסוגלות תורית, וגם אני צריכה ללכת לכל מיני מקומות איפה שהם מרוויחים וזה, ובינתיים מרוויחים גם על הילד, כי המדינה משלמת סבסוד מדיני על ידי שילד okay. קלו בתוך המרכז. הבנתי. אז כשהם ירוויחו טוב ויוציאו לי את הנשמה והילד כבר יהיה מצומח, אז יחזירו לי אותו. יש לי שאלה, ההפגנה שלכם עכשיו, המעל שהקמתם ליד בית ראש הממשלה, מישהו דיבר איתכם? מישהו יצא אליכם? אולי נתניהו לא יצא. ואשתו? אבל אני רוצה, אשתו יצא אליכם? לא יצא, לא מעניין, אני יושנת ברחוב עם כל החברים כמה, שלי פה. כמה נשים אתם שם במצב הזה? ארבע נשים. כמה זמן? אבל אני רוצה להגיד שיש עם שמירה פה שווק וטבא ומשטרה ויסמניקים שהם כל כך אנושיים. כן. כל כך אנושיים. מחיתי את הנשמה ויושבת על הרצפה ולאוכלת ארבע ימים. והם באים אלינו ומה שלומך, אני רואה שתצליחו. אין על השבת, אין על אנושות שיש, ומחבל שזה לא בא מהראש הממשלה. עכשיו, אני רוצה שתישארי על הקו, כי אני צריך לקרוא לך עכשיו שתי תגובות, אחד של עיריית תל אביב ואחד של משרד הרווחה. והתגובה אומרת דבר פשוט מאוד. אבל אל תפסיקי אותי בבקשה, בסדר? שמשרד הרווחה... לא, אני רגילה לשקרים שלהם, אז אני לא, בכלל לא... אבל היה לנו סיכום שאת לא מפסיקה אותי, נכון? לא, בסדר, כן. תודה, תודה. זאת אני, דניאלה. לא, אני יודע שאת נסערת, וזה בסדר. כל מי שיש לו רגשות ויש בעיות עם הילד, הוא נסער, אבל בואי... נכון, אני יודעת. כן, כן. אז תני לי דקה, בסדר? בסדר גמור. משרד הרווחה אומר ש... העיקרון שמנחה אותו בפעולתו זה טובת הילד, ושבית המשפט הוא שותף מלא בתהליך הזה, והוא, את יכולה להתרחק מהבנות שצוחקות כי זה קצת מפריע לנו? תודה. הוצאת ילד מהבית נועדה לשמור על ביטחונו, להגן עליו, לטפל בו, ורק זה נעשה לאחר שהוצאו תוכניות טיפול המשפחה בתוך הקהילה. המטרה היא לענות על צורכי הילדים, לדאוג לביטחון שלהם, להתפתחות שלהם ולשלומם הפיזית, תהליך ארוך, רגיש, שמעורבים בו אנשי מקצוע, חינוך, רפואה, פסיכולוגיה ועבודה סוציאלית. יש ועדה בין משרדית שדנה בתוכניות הטיפול במשפחה, בהשתתפות ההורים, ורק לאחר שכל הניסיונות לסיוע לא הצליחו, פונה פקיד הסעד לבית המשפט לנוער, ושהוא דן כדי להוכיח את מצב הסיכון שבו מצוי הקטין, ואז בית המשפט מקבל החלטה האם להוציא את הילד מהבית או על דרכי טיפול אחר. אל תצחקי, רגע, שנייה. עכשיו עיריית תל אביב אומרת, שירותי הרווחה פועלים על פי החלטות של בית משפט, להורים יש זכות לערער על ההחלטה, וברור ומובן ששירותי הרווחה עושים מאמצים לטובת הילדים, ולקשר טוב בין הילדים ובין ההורים, ובגלל חיסיון המידע אנחנו לא יכולים לתת פרטים על הטיפול במשפחות מוכרות בשירותי הרווחה. כלומר, גם העירייה וגם משרד הרווחה אומרים, אותנו מעניין דבר אחד, טובת הילד. אוקיי, עבודת קודש בקיצור, נכון? טוב, עכשיו אני יכולה לדבר אחרי כל הבולשיט של מגילה שזה לא לעניין. אני מודה לך שאת מכנה בולשיט את מה שאני קורא בשידור.
לא, לא אתה בולשיט, אתה מקסים ואתה מדהים, ותודה שבכלל ממך שמישהו יתעניין, ומפה יפתח סחר בילדים ישראלים. אני רק מודה לך, ואתה שליח של היקום. אני רוצה להגיד לך משהו, הם משקרים והם מודיעים על פי חוק כל מיני שטויות, זה לא נכון. אני רוצה להגיד לך משהו, אני תניתי לבית משפט, היה לי אז זמנו שופטת טובה פרי שכל העולם התלונן עליה, אני לא רוצה לדבר על זה כרגע בשידור. נכון. כי אני יודעת שאסור. את הרערת על ההחלטה של מוסדות הרווחה? נכון, תראה איזה קטע, אני הרערתי מלא פעמים, הבאתי הוכחות, השופטת הזאת לא נתנה לי לחקור את האנשים האלה, לא את הפסיכיאטר שנתן דוח כוזב מאיר לאופר, והוא הודע בזה למשרד הבריאות, הוא הודע לזה משרד הבריאות. אני עשיתי במשטרה, עשיתי בהפרת בעבירות, הפרת אימונים וגם קבלת דבר במרמה, ומה עשתה המשטרה? סגרה את התיק תוך 24 ימים בלי לבדוק את הנושא. אני אגיד לך מה הבעיה, אבל גבריאל, שגם לי קשה לבדוק עכשיו את הנושא. נכון, לי בגלל, שתוכל, בגלל שאני לא יכול. אנחנו נסכם עכשיו את השיחה הזו ונאמר כך, נתנו לך את האפשרות לומר את כל מה שרצית לגבי הטראומה הזאת של הניתוק מהילד, ולצערי הרב אנחנו לא יכולים להעמיק בנושא הזה, אבל מחאת ארבע אמהות מול משרד ראש הממשלה נשמעה כאן בתוכנית הזאת, הבאנו את התגובה, ואני רק יכול לקוות שמי שמקבל את ההחלטות מקבל אותם באופן מאוד סדיר ועל פי החוק ולא על פי שום דבר אחר.